אם יש נושא בתחום הנדל"ן שנחשב לבוער מכולם, הוא נושא פינוי ובינוי. השכונה כולה בעיצומה של מהפכה, כי המתחם כולו הוכרז כמתחם פינוי-בינוי. הבניין נראה זוועה. אתם חושבים מה יקרה כאן במצב של מלחמה? אסון. אנחנו אפילו רוצים לחשוב על זה, אין לנו חדרי ממד, אין לנו שום דבר שנהיה בטוחים. הדיירים מבינים את החשיבות של פינוי-בינוי? מאוד, והדיירים רוצים את השיפוץ הזה. את זה, לפני שבועיים בערך הרסו את הבניין הקיים שהיה פה בין 24. פרויקטים מהסוג הזה של פינוי-בינוי. יזמים פונים לדיירים. הדיירים מקבלים דירות של 80 מטר מרובע, שיכללו 4 חדרים. כמובן בניין שכולל בחלקו חנייה, מרפסות, מעליות. כמובן בניין עם כל התקנים של היום, כולל ממדים, עמיד בפני רעידות אדמה. ומדירה שהייתה שווה מאות בודדות של אלפי שקלים, מכפילים את זה יותר מפי 2 בעתיד. יש לא מעט פרויקטים שיוצאים לדרך, ומנגד יש פרויקטים שעומדים תקועים. נכון, את צודקת, זה גם מאוד חבל. ראית גם כשעלינו לפה במדרגות, זה לא קל. יש פה אנשים מבוגרים, נכים, שממש הם חייבים, אחרת הם חייבים לצאת מפה לכל מיני פתרונות. לשלם הוא רוצה. הדיירים עוברים לדירות חלופיות, ואז הם חוזרים לפה אחרי שנתיים בערך, עד שהפרויקט כזה מוכר. ומה לגבי השכונה? אתה אופטימי? אני מאוד אופטימי, כבר רואים את הסימנים בדרך ובשטח, ואגב, גם ברחובות השכנים כבר יש התעוררות ורצון להצטרף לגל הזה, וזה הפתרון הנכון. Вот они, мертвецы, заполняют улицы. Хадира лишалем уроце. Вот они, мертвецы, заполняют улицы. Эх, ламу ласат эдзе. Они, мертвецы, заполняют улицы. Лишалем уроце. Ла-ла. Песимта, вамида, туда. להיות חלק מהפרויקט הזה, ואני אשמח מאוד לקבל בית כזה גם. ואתה אומר בקרוב אצלנו. בקרוב מאוד, הלוואי אצלנו.